בצל יוקר המחיה, ענקית הקמעונאות הצרפתית קרפור בדרך לישראל, ואיתה ההבטחות למחירים שוברי שוק. ההצלחה של קרפור תהיה רק אם הם יביאו בשורה. אם הם יפתחו ברמת מחירים שנמוכה ב-20% ממה שהם מוכרים פה בארץ, באמצעות המותג הפרטי שלהם ויבוא מקביל, תהיה בשורה. אם זה לא יקרה, זה תהיה עוד כניסה של רשת למדינת ישראל, שאנחנו רואים את הרשתות הבינלאומיות במדינת ישראל, שהזכיינים גובים פה 20-30% יותר ממה שאנחנו קונים את אותם מוצרים בחו"ל. מבחינת הפוטנציאל במה שיקרה פה ברבעונים ובשנים הקרובות, בהחלט מדובר במפץ ענק, כל בעצם את המוצרים, גם של קרפור, אבל גם של מותגים אחרים, שהיום בישראל המחיר שלהם הוא יותר גבוה, נצליח להיות מאוד אטרקטיביים בצד הרשת. רשת קרפור שמונה כ-14,000 סניפים בעולם, חתמה על מזכר הבנות עם חברת אלקטרה צריכה לפתיחה של סניפים מסוף 2022, ובהמשך 150 סניפים של קרפור שיחליפו את יינות ביטן ומגה, בהם תמכור בין היתר את המותג הפרטי שלה, שיתחרה ברשתות השיווק הישראליות. לקרפור יש את המותג הפרטי המוביל באירופה בכל הקטגוריות, כולל גם דברים שהם לא מזון, כמו זה נאנפוד, והם הולכים להכניס אותו לישראל, מה שיביא בשורה גדולה מאוד של עשרות אחוזים בהנחה ללקוח הישראלי, וחיבור כמובן, תחשבו, לכוח קנייה וספקים אדיר, כי בעצם הרשת שקונה עבור 14,000 סניפים בכל אירופה, תוכל להביא את המחיר שהיא בעצם האטרקטיבי שלה, המשתלם, גם לצרכן הישראלי. גלילה באתר המחירות המקוון של קרפור צרפת מציג רמות מחירים שלא נראו בישראל תקופה ארוכה. כך למשל, פסטה ברילה זולה יותר ב4.5 שקלים, נוטלה כמעט ב10 שקלים, פסטה מותג פרטי זולה ביותר מחצי מחיר, אורז בסמטי מחירו נמוך ב40%, והמצב דומה גם בקמח. קרפור הולכת לתת פה בראש, לדעתי בשנים הקרובות, ולהביא פלר בינלאומי, מחירים אטרקטיביים, מותג פרטי חזק, הסכמים גדולים מאוד, ובעיקר אטרקטיביים במחיר. באלקטרה אומרים כי הם ישאפו להביא את רמת המחירים של אירופה הזולה ב-30% לישראל. לזה הם יצטרכו להוסיף עלויות שילוח, עמלות ניהול ומחירות. רף המחירים שייצרו כאן בארץ יהיה זול יותר, גם אם נשלם פרמיה קטנה, אז אנחנו צריכים לצפות להוזלת מחיר מאוד משמעותית. אבל כעת שאלת השאלות היא, האם המחירים האלו יגיעו גם לישראל, או שהרשת הצרפתית תתיישר עם יוקר המחיה בארץ?